למדנו את העבודה שולשת של הלוויים גם כשמירה. הם שומרים על מקום המקדש, הם גם המשוררים, והם גם יורו משפטיך ליעקב תורתך לישראל, שמעון ולוי אחים, אחלקם ביעקב, אפיצם בישראל, גם התפקיד ללמד תורה לכל שכבות העם. גם בעבודה פנימה, שזה לשורר, הנפשיות, הדבקות בעבודת השם, גם בשמירה. ואחרי זה להפיץ את הדברים החוצה. לוויים, זה אנחנו צריכים להתחבר לכל מה שקשור לשבט לוי, כי הרמב"ם אומר, כל מי שנשאו ליבו להיות כלי קודש ולהיות דבק בתורה ולהיות מפיץ תורה ולומד תורה ושומר תורה, הוא בעצם שבט לוי, ויש לו את האחריות של שבט לוי ואת המשימות ואת המעלות ואת האחראויות שיש לשבט לוי. חלק מהעבודה היא שמירה על הקודש. שמירה על הקודש זה גם במחיר שאתה נשמע שמרן, ואתה נשמע שאתה לא מוכן לשנות דברים, וכשמדובר על הרחבת גוף הבוחר, שזה דבר חשוב, שהרב קוק נלחם על זה, שמי שבוחר ברבני ישראל, יהיו אנשים שהגוף העיקרי, השלד העיקרי, שבוחר במהות ההנהגה, יהיה גוף שעניינו קודש, וענייני המשכת המסורה והאחריות ומסכנים את בונן ולא הציבור הכללי. והמאבק על הדבר הזה, זה בעצם מאבק קצת נגד הבית היהודי, המאבק על הדבר הזה, וחשוב להתרומם מעל מפלגתיות ולהגיד דברים בקול ברור. שאחד מהרמים עכשיו היה בטלוויזיה וביטא את הדברים לפני קהל עם ועדה, זה בעצם גם נגד הבית היהודי במידה גדולה, לבטא את העניין הזה של שמירה ועקשנות ונחרצות, לשמור, הכוונה זה לא חופשי, יש מקדש וזה אחריות וזה לא המסורת שלנו, והמסורת הזאת זה בידינו, ואנחנו בדחילו ורחימו מעבירים את זה הלאה ומנסים לא לשנות, ומנסים ורואים את עצמנו כמעתיקי השמועה, מעתיקים, הדבר הכי משעמם, נותנים לך עונש, תעתיק, תעביר את זה הלאה. מעין מה שתלמידים שרב לזר אמר, שמעולם לא אמרתי דבר שלא שמעתי מרבי, וגם שהוא אמר דברים שלא שמעתי אוזן מעולם. זה סתירה, שואל הרב קוק, אם אף פעם לא שמעת דבר שלא קיבלת, אז איך זה דברים שלא שמעתן אוזן מעולם? והם הם הדברים, ברור שאנחנו מעבירים את זה בצורה המיוחדת שלנו, אבל שומרים על אותנטיות ועל העברת הדברים בקדושתן ובטהרתן, ואין מה שהזכרנו בשבת, שהרב קוק אמר לאמא שלו, אמא שלו מאוד פחדה, כמו שדיברנו בשבת, מה זה החידושים, מה זה הספרים שאתה מוציא אורות, אין שם גמרות, אין שם מדרשים, סתם אתה כותב, אתה מצבן כל מיני אנשים, והוא אמר, אמא, אני מבטיח, אין חדש. מה זה אין חדש? כל כתבי הרב קוק זה אור חדש, הציון, זה הכל מחודש, הישן מתחדש, אבל זה אותם הדברים. זה תפקיד בבית מדרש הזה יתברך, ואתם יכולים גבת יחידה שאתם מקבלים מהרבנים, מאופי של הרבנים, שמרנות בריאה, שמרנות הלכתית, וזה גם בא לידי ביטוי בצבא, שמרנות שאנשים שהם גם יראי הוראה, וגם במחשבתם, וגם בגישתם ההלכתית והציבורית, רוצים להיות שומרי המקדש, לשמור, הכוונה לה, זה גם עבודה משעממת, ולעמוד בשערים, וזה השוערים
וזה תפקיד של שבט לוי, שהיא באה ביחד עם הנפשיות הגדולה, עם השירה העצומה, אם משה ידבר ואלוקים יעננו בקול. אלוקים יעננו בקול, אומרת הגמרא בערכין, שהקדוש ברוך הוא בעצם מצווה על משה שורר, תזמר. את הזוהר המפורסם שדיברנו הרבה פעמים, שהלוויים היו עומדים באיקון, כשהכהנים ראו שמישהו מביא קורבן ולא מתלהב יותר מדי, אומרים רק רגע, זה לא ילך ככה, אתה עכשיו רוצה להביא קורבן, שנייה, קוראים ללוויים למשוררים, והכל מתוך שכל של תורה, מתוך יורו משפטיך ליעקב. זה המשולש הקדוש שאנחנו נלמד בפנים בעזרת השם, את השם משמואל המפורסם, שמדבר הרבה, כל הפרשייה זה פרשת נשוא, שהכל זה המשולש הקדוש, אבל גם רואים את זה בעבודות הלוויים, השמירה, שזה הגוף, זה השמירה על הקיים, זה השלד, והשכל, שזה יורו משפטיך ליעקב, זה הנפשיות, חיבור ביניהם, שזה השלד של הבית מדרש הזה, עם הרבה שמרנות, וזה לא שיש פה איזושהי פתיחות, הרב ליכטנשטיין פעם אמר, צריך להיזהר מפתיחות גדולה מדי, שהמוח אינו הכל מתפורר, כשאדם פתוח מדי, אז אין לו את הכלים להסתער קדימה, והשמרנות הזאת היא לא תביא, וזה מה שחשוב להדגיש, לקיפאון, והשמרנות הזאת לא תביא לאנשים שהם פסיביים ומפחדים ומדוכאים, שהם לא מלאי נפשיות, זה השירה הגדולה של הלוויים, והיא לא תביא לידי קיפאון, שאנשים, קיפאון שכלי, שאנשים לא, שהכל רדוד, כי אנחנו שמרנים, מפחדים לחשוב, ואפילו אם יש נפשיות, זה לא נפשיות שכלית, אז זה העיקר התפקיד של הלוויים, זה ללמד תורה. זה לפני שנתחיל ללמוד, טיפה להתייחס, כי כתוב שהרואה סוטה בקלקולה, יזהיר עצמו מן היין. הרואה ושומע, וזה די קרוב על רצח, אז בעצם זה שאנחנו נפגשים עם זה, מה שהיה עכשיו בבאר שבע, שנכנס מישהו, איש צבא, שהתעצבן על האנשים שם, לא נתנו לו את האשראי, וירה, עכשיו, מה שאני חושב שצריכים לחשוב בדברים כאלה, זה שתי הערות פשוטות, לא איזשהו חידושים גדולים, אבל אנחנו צריכים כל הזמן להיזהר. רצח זה לא, אפשר להביא אנשים לכמעט רצח, זה שזה לא קורה אז יש מעצורים, אבל אפשר לעצבן אנשים ואפשר להיכשל בזה, אפשר לבייש אותם, אפשר לא להכיר מה הם עוברים, והם כמעט, הם לא ירצחו, זה נדיר, אבל כשזה קורה, אנחנו לא יודעים כמה פעמים חז"ל דיברו על זה לבייש אותו, לדבר, לא להבין אותו, ומי יודע, אנחנו מאשימים את אותו פקיד, אבל מי יודע איזה פקיד, איך הוא דיבר, ושיחה אחת, מי יודע איזה משמעויות יש, ואיך מדברים עם אנשים. דיברנו על זה הרבה פעמים במסגרת התאבדויות למיניהם שהיו פה בעיר לפני פסח, מישהו התאבד וטען שאף אחד לא התייחס, חברה שלמה, וזה קל מאוד להגיד שהוא משוגע וזה מטורף ורע ולהגיד זה לא שייך אלינו וזה דברים, ומצד שני לראות כמה מקרי רצח אנחנו כמעט אחראים, וכל המציאות הזאת של אלימות שהיא מצויה, אלימות מילולית ואלימות שאני ארצח אותך ככה אבל שם טוב אומר בכל זאת שזה מה שצריך לעשות,
כששומעים חדשות כאלה, להגיד שאם אנחנו נפגשים עם זה, סימן שאנחנו נגועים בזה. שגם אנחנו כעסים, ואנחנו גרים בארץ חמה, ואנשים מתרכזים מהר בכביש, ואין את הרוגע, אין את היישוב הדעת, וכמעט, אז אנחנו לא נרצח, אבל כמעט, והאלימות עצומה שהיא אגורה, ואין את מנוחת הנפש ואת היישוב הדעת. והנקודה הראשונה, אני מאוד מחובר, כלומר, מאוד חושב שאנשים כל הזמן צריכים לחשוב, ולא בגלל סכנה שבזה שהוא יכול לרצוח אותי, אז הוא לא ירצח. אבל אם אתה מצבן אנשים, אם אתה לא מבין את עולמם, חז"ל אמרו את זה, אנחנו מזלזלים בהם, הם אמרו שזה כאילו רצח, וזה יביא לידי רצח. שתי הערות האלה, לאור שמיעת חדשות כאלה, זה השומע רצח בחדשות, אז יזהיר עצמו מלהכשיל אחרים, להרגיז אחרים, ולא להבין, ואתה יכול בפיתורים אחד, אתה יכול באי התחשבות אחת, אתה יכול לעשות הרבה רע, גם אם בסוף לא עלינו אין רצח. וגם הנקודה הזאת שרוגע וללכת לקיצוניות, שלא מתעצבנים על שטויות והכל באיזי, והכל בזרימה. מישהו אמר פעם כתבו על זה שכשאתה הולך לגדוד מילואים, אז אתה רואה שמתחלקים לשניים, זה מצחיק, אבל אתה רואה יש כמה אנשים שהם נשארים אזרחי, הם כועסים, הם מספרים לכולם כמה הם לחוצים, וכמה עבודות יש להם, וכמה הם, יש אנשים באיזי, שהם מבינים שהם, וזה המידה של בן תורה, שהוא ברוגע, מנוחת הנפש, וזה פשוט לא מתחיל כל המציאות הזאת של כעס. התחלנו ללמוד, והנקודה הראשונה שדיברנו, אני רוצה לחזור על זה, שלבנות את השמרנות כחלק מהאופי, שמרנות ציבורית, ויש הרבה רוחות, והן סוחפות, והן נשמעות צעירות יותר, והן נשמעות שהן זומות, והן עם העם, ולהבין שהנפשיות הגדולה והשכליות הגדולה היא באה ביחד עם עבודת השוערים, ושוער ששירר לא עלינו מתחייב, כך חז"ל אומרים, שוער שעוזב את מקומו והולך לשורר, וזה הרבה יותר מפתה, רוצה לשיר, אני רוצה שעבודת השם שלי תהיה משהו הרבה יותר נשמתי, אם אין את השמיעה, וזה נוגע להרבה דברים שהרבה אנחנו מנסים כציבור דתי לאומי להיות מאוחדים, אנחנו חייבים לחדד שיש לנו הרבה ויכוחים בתוך הציבור, וחייבים שבהמון דברים שעכשיו נוגעים גם להסדר, זה חשוב שתדעו את זה, שמרוב ואנשים, יש לנו מפגש עם אחת מהעשרות, שהיא אומרת, אתם בית יהודי, אתם דיברתם כמה החרדים צריכים להתגייס שנתיים, אז למה ההסדר לא? והיא נלחמת בזה, וזה מסתמן איזשהו רוב בוועדה נגד השירות המקוצר של ההסדר, והאמת היא שהם צודקים, מה אנחנו נלחמים שהחרדים יעשו שנתיים, ונלחמים להוציא, אם מדובר על השב"בניקים, משהו אחר, אבל לא על זה מדובר, לא הוועדה לא מדבר באיזשהו 10%, אולי גג 15%, מדובר על מסות להוציא מבתי מדרש, ואנחנו שוערים, זה לא בושה לעמוד לפעמים חלק מהמשחק, לעמוד בשער ולשמור שם, תוך כדי שמסתערים קדימה, חייבים, תוך כדי שמשוררים, צריכים את השוערים. עכשיו נדון בסוגיה שלמדנו בשבת, היחס לפרישות וסגפנות ועבודת השם, שאיך בונים עבודת השם של בן תורה. הרמב"ם אומר שאם אדם יגיד, אם אני אעשה כך וכך, אני אהיה נזיר, כך הוא אומר, אם אני אקשל באלף בית ג' או אם יקרה לי כזה דבר, נזירות על תנאי, אז זה נזירות רשעים.
זה לא נזר אלוקיו על ראשו, זה לא הנזר שהוא כתר, וזה לא בחוריכם נזירים, זה כמו מקביל לנבואה, משהו קטן זה נזירות רשעים. מה רע? ומה זה נזירות טובה? אומר הכוזרי, שהזכרנו בשבת דברים מאוד חשובים, מאוד בסיסיים, נזירות טובה זה כשעם ישראל יושב על אדמתו, מקדש על מכונו, לוויים שרים, ואז ביחד עם זה יש גם נזירים שמסתובבים, ביחד עם הנביאים, זה נזירות טובה. וכשעם ישראל בגלות, וכשכולם בדיכאון, חצי דיכאון, והוא גם מוסיף נזירות, אז זה תמוה לא במקום. אומר המסילת ישרים, זה מה שמצולם כאן, לא נלמד את הדברים בפנים, שהוא אומר שזה ספרה פשוטה. מסילת ישרים פרק י"ג, שספרה פשוטה, שמוכרח על מנת להגיע לקדושה, שאתה חייב פרישות מסוימת, אבל רק במידה, ואם מגזימים, אז זה ברור שזה לא מביא לשום דבר, וכמובן תלוי מה הכוונות שלך, וזה הדברים המפורסמים של המסילת ישרים, שהוא אומר מה שצריך. נזירות, פרישות, זה לא טוב אם אתה עובר את הגבול, שמה שצריך, אתה ישן על מיטה של מסמרים, אתה בקושי אוכל, סקפנות, נוצרית, זה אסור. אבל מעבר למה שצריך לעבודת השם, הוא נועל את הדלת, הוא קשה, המסילת ישרים. הוא אומר, תהיה כמה שיותר פרוש, מה אתה צריך עכשיו גלידות, ואחרי זה עולה לראש, ואחרי זה צריך לישון, ואקסטרה, וכל המותרות, זה פרישות אסורה. הנציב אומר, וזה סיכום פשוט חשוב ובסיסי, הנציב, דיברנו על זה כמה פעמים, הנציב אומר, תלוי אם זה מתאים לך. איך יודעים אם זה מתאים לך? פרשת שבוע. אם בסוף אתה נטמע, אז חוכמה גדולה, להיות נזיר, לעשות מזה עניין גדול, בסוף נביא קורבן אשם, וגם קורבן חטאת, נפלת, זה רק סימן שנכנסת לנעליים גדולות, ומי שנכנס לנעליים גדולות ואחרי זה רץ, נופל וזה מגוחך ואתה נראה מצחיק. מה אתה שם עליך נזירות כשאתה לא יכול לעמוד בזה? זה כשהוא נטמע, גם נטמע באונס. אבל זה סימן קשה, כי מה זה אשמתי? אבל יש עוד הרבה סימנים. אם אתה תוך כדי נופל ונכשל, ואתה מדוכא ונכשל גם בכיבוד ההורים, כי אין לך מצב רוח, וגם בקירוב רחוקים, כי כולם מתרחקים ממך, אף אחד לא רוצה, ונכשל בין אדם לחברו, ונכשל גם, סימן שזה לא מתאים. יש אומרים שזה תלוי בשלבים שונים בחיים. אדם, זה תרופה, כשמתאים, מתאים, ולא לוקחים את התרופה כשזה יכול להזיק בשלבים של גדילה. לוקח תרופה, זה יכול להזיק, אתה לא גדל, קח את התרופה כשצריך. וכל הנקודות המפורסמות, אנחנו נלמד יחד את השם משמואל. השם משמואל שמצולם בצד השני, הזכרנו חלק מזה בשבת. שם משמואל שמדבר על בני קת, בני גרשון ובני מררי, שזה לא שלושת הדברים שדיברנו מקודם. מה שדיברנו מקודם זה היה במקדש, אבל במשכן שבט לוי התחלק לשלושה: בני קהת שהם נשאו את הארון, בני גרשון שהם נשאו את המשכן, את היריות, ובני מררי שהם את המסה, את הגוף, קרשים, פריחים ועדנים. ואצל מררי לא כתוב נשוא, לא כתוב נשוא את ראש. לא כתוב נשוא. למה לא כתוב נשוא? למה לא מגיע להם נשיאות ראש? אז אומר השם משמואל, הרי מים יותר גרועים מפשוטי עם.
נכון, הם נושאים את החלק הכי לא חשוב במקדש. קהת נושאים את עבודת הקודש שלהם בכתף יישאו, זה התורה. גרשון זה כל המשכן, היריות, שזה כל העבודה הנפשית. אבל מררי, אז הם לא נושאים הם נושאים את הבריחים, את הגוף, את השלד, אבל לא מגיע להם נשיאות ראש כמו כל עם ישראל. אז אומר השם משמואל שיש ג' מצבים. גמרא בברכות, זה הקטע האמצעי, רואה אדם שיצרו מתגבר עליו, יעסוק בתורה, נצחו מוטב, אם לאו יקרא קריאת שמע, נצחו מוטב, אם לאו יזכיר לו יום המיטה. הוויכוח מפורסם בין רב חיים ובין רב ישראל סלנטר. רב חיים אמר תורה זה מספיק, רב ישראל סלנטר אמר לא, זה לא תמיד עובד. עובדה בגמרא לפעמים צריך קריאת שמע שזה הדבקות הנפשיות, ולפעמים צריכים מוסר שזה יום המיטה. אמר לו רב חיים זה לאנשים חולים, אמר לו רב ישראל סלנטר כולנו היום חולים. אומר השם משמואל פשט אחר, למה אם יום המיטה עובד למה לא מזכירים את זה מיד? והוא אומר שיש ג' סוגים, זה לא הזכרנו בשבת, ג' סוגים של יראת שמיים. יש יראת שמיים, יראת חטא ויראת עונש. יראת שמיים, זה מופיע פה, דברים מפורסמים, יראת שמיים זה הקדוש ברוך הוא אמר יהי רקיע, זה מעין גערה אלוקית, אז השמיים עומדים דום, זה כל מלאכי, כל צבא השמיים לך משתחווים, וכל המערכת מזריחת השמש שכינה במערב וכל כוכבי השמיים הכל משתחווה והכל עומד דום ותולה ארץ על בלימה. הקדוש ברוך הוא גער וכל העולם עומד דום, והארץ לעולם עומדת וכל צבא השמיים, וזה יראת שמיים, מרוב פחד שתזוזה אחת לא נכונה והכל מתפוצץ, וזה יראת שמיים. יש יראת חטא. יראת חטא זה משהו שכלי, זה לא גערה, זה אדם שמתיירא, ששכלית הוא מבין שלא כדאי לחטוא, כי הוא יכול להפסיד הרבה תובנות, ולא כדאי. יש דבר שלישי שזה יראת עונש, שיראת עונש זה שאדם מפחד מהמשמעות, זה לא יראת הרוממות, זה פשוט הוא מבין שאחרת הוא באבדון עולם וגופנית הוא יסבול. ג' היראות האלה הם כנגד ג' היצרי הרע וכנגד ג' דרכים בעבודת השם, וזה המשולש הקדוש שאנחנו רוצים ללמוד, שהשם משמואל מסביר את זה ואומר בזה יובנו דברי הש"ס. בקטע האחרון רואה אדם שיצרו מתגבר עליו יעסוק בתורה. עבודה שכלית זה הבסיס, אדם בלי שכל לא יכול בכלל, אין לו דעה, אז הבדלה מניין ונבלה טובה ממנו, אם הוא לא מפתח את שכלו לשיא, וזה ההתעסקות בתורה בכל כוחו. התורה מיראת עיניים, משתומם מפני פחד השם, זה יראת הרוממות, וזה חבל הדלת לידרתא. אדם שאין לו שער לא יכול להיכנס, שכל התורה אינה לה שער, והעצה היא אם אין לו את זה אז העצה היא לקרוא קריאת שמע, מבריח מן המזיקים. והדבר השלישי זה יראת העונש, זה העבודה הגופנית, ובזה אנחנו מתחילים עכשיו בשם שמואל. באמצע ישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש. ידוע שירושלים התחלקה, וזה כל כנסת ישראל, לג' מחנות. יש מחנה ישראל, מחנה לוויה ומחנה שכינה. כנגד זה ג' המחנות, בתוך כל גוף יש גם ג' מחנות. זה מחנה שכינה, זה הקודש הקודשים, זה שכלו. יש מחנה לוויה, שזה הדיבור שלו, זה העולם הנפשי, זה השירה שלו. ויש את כנסת ישראל, זה השלד, זה הגוף. גוף, נפש ושכל.
ירושלים, הר הבית ומקום המקדש. כנגד זה משלחים מהמחנה את ג' הטמאים, שזה ג' סוגי יצר הרע, וזה מוח, לב, כבד. מוח זה השכל, לב וכבד זה הגוף. זה נשמע כאיזשהו קודים בספרי חסידות, אבל זה דברים פשוטים, זה שמשמעות שכדאי להכיר, ומתוך זה נגיע להבנה מאוד אמיתית ביחס שלנו לפרישות וביחס שלנו לנזירות, ודברים מאוד פשוטים. אבל ההקדמה היא מה שהשם שמואל אומר בטור השלישי למטה, מציע שנראה את זה בפנים, ולפי האמור 3 מחנות הם כוח המחשבה וכוח הדיבור וכוח המעשה, וכנגד זה יש ג' שילוחי טמאים. מחנה ישראל זה ירושלים, זה לעומת הגוף, זה העולם המעשי, והאדם כלול מכל הבריאה, יש לו את החלק הזה, ומשם אנחנו שולחים רק את הצרוע. מה זה הצרוע? אדם שכל גופו טמא. מתקדמים, מחנה לוויה, שם זה עולם הנפשי, משם משלחים גם אדם שטומאה יוצאת מגופו, שהוא בעצמו לא טמא, וזה הזב, הבלקרי, וזה טומאה יוצאת מגופו, זה כנגד העניין הנפשי כפי שנראה. ובירושלים, במקום שקודש קודשים, סליחה, לא ירושלים, השכינה, שם שולחים אפילו תממת. מה זה תממת? זה מעין יצר הרע שנוגע בי, שמשהו חיצוני לי. וזה מה שהוא אומר, מחנה לוויה, מחנה ישראל, מחנה לוויה, בקטע השני, לעומת כוח הדיבור, שהוא הבל היוצא מהלב, מזיקה, טומאה יוצאת עליו מגופו. טומאת מגע אינו פוגם את הלב, שהוא מתוך היותו. מחנה שכינה הוא לעומת כוח המחשבה, שם מזיקים כל מיני טומאה, אפילו הבא מחוץ לגופו, שיש הרבה מחשבות רעות שהן לא באות בכוח טבעו, כוחות חיצוניים הרודפים אחר האדם, לבלבלו, להכניס פה מחשבות רעות, רחמנא ליצלן, על כוחו שלו וטובתו, והיא דוגמת טומאה במקדש, ואדם צריך להיזהר מהן, שלא יערער מהן כלל, יפנה דעת על דברי תורה, יסיר מהן את המחשבות הרעות. אם אדם עושה כן, אז לא צריך לדאוג אם נכנס איזושהי מחשבה רעה, בסדר, זה דומה לאדם שנטמא בעזרה ולא שעה. השאלה אם אתה מכניס אותו, חס ושלום מכניס עצמו לרצונו לידי הרהור, אז הוא מכניס טומאה לדעת במקדש. השכל של האדם זה המקדש, זה התורה, זה הקודש קודשים. אם נכנסים כל מיני דברים זה בסדר, זה טבעי, אבל אם הוא נותן להם להיות שם אז הוא משאיר טומאה במקדש, אבל זה לא הוא, זה מחשבות, זה מעין טומאת מת, משהו חיצוני שבא. מחנה לוויה זה עולם הנפשי, זה כנגד זה שולחים טומאה יוצאת מגופו, ובמחנה ישראל רק שולחים את המצורעים. לפי האמור יובן מה שיש פרשת נשוא, מה שהשם שמואל עושה זה סקירה על כל הפרשייה, כל הפרשה. הוא אומר הכל מחולק לשלוש. הוא אומר יש תשובה, גם בעולם התשובה יש וידוי פה, יש השבת הגזלה שזה המעשה, ויש חרטה שזה עולם המחשבתי. וכאן הוא אומר מה שנוגע אלינו עכשיו זה בנזיר, וזה הקטע האחרון, ובזה אנחנו רוצים להבין את מה שיש לו לחדש בנזיר. בנזיר יש פה 3 מצוות: עזרת היין, תגלחת וטומאת מת. הדברים האלה הם לא סקפניים במיוחד, זה לא ביג דיל להיזהר מלא לשתות יין חודש ולא להיטמא למתים וגם לא להסתפר. אז מה זה הביג דיל שיש לנו בנזירות? איך נזר אלוקיו על ראשו? אז מסביר השם משמואל, והדברים מאוד אמיתיים, מאוד בסיסיים. הוא אומר, יש פה אדם שבצורה הוליסטית
בא וזה רפואה אלטרנטיבית, הוא בא ואומר אני עכשיו אעשה מיזוג בין כוח הדיבור, כוח המחשבה וגופי, והכל יחד יהיה מסוכרן לעבודת השם בזרימה עצומה, ממש כמו נביאים. ומה הכוונה? יש יין לעומת כוח הדיבור. תירוש ינובב בתולות, גם אחת שהיא מאוד שקטה, יין זה מוציא, נכנס יין מוציא סוד ומוציא דיבור. היעדר יין הוא שמירת כוח הדיבור, שבמידה, משקל, ולא שיתפרץ. עולם נפשי מבוקר, עולם נפשי שאין איזשהו כוח שיין שאדם מתפרק ואדם מתלהב התלהבות שהיא לא התלהבות שבאה מתוך עולם שכלי ומתוך עולם מעשי בנוי. והיעדר יין הוא שמירת כוח הדיבור שיהיה במידה ומשקל ולא שיתפרץ מאליו בלי גדר וגבול, שזה מפעולת היין שמוציא סוד. תגלחת שערות הראש, זו הסתכלות חדשה. הראשונים אומרים מה זה העניין הזה שתגלחת? שאדם מתנזר, לא אכפת לי איך אני נראה, ואני לא מסודר, אני לא מהיישוב. אומר השם משמואל בספרי החסידות, זה לא ככה. השיער הזה נהיה קדוש, גוזזים את השערות, שמים אותו מתחת לסיר, שבזה מבשלים את האייל של השלמים, שיביא הכהן, שיביא הנזיר, שהוא כמו כהן גדול. הגמרא מסתפקת מי עדיף, כהן גדול או נזיר, למרות שנזיר זה הוא מביא על עצמו, לעניין מי קודם לטומאת מת מצווה, מי מטמא קודם. נזיר יש לו דינים כמעט כמו כהן גדול, אבל אצלו מן המקדש לא יוצא, זה העולם, זה החיים, ואצלו הוא לא עובד בפנים, הוא עובד בחוץ, ושניהם אסורים לטמא, לשום מתים, חוץ ממת מצווה. ויש מחלוקת בגמרא, ספק בגמרא מי קודם, אומרים שעדיף שהנזיר יטמא קודם, כהן גדול זה ציבור, אז הוא אחריו. אבל כעיקרון היה הווה אמינא שהנזיר יהיה לפני. מה זה נזיר? תגלחת שערות הראש, לפי זה השערות זה כוח המחשבה. השערות מקדש את המחשבה שבמוח, אף השערות שיונקות הן קודש, קדוש יהיה גדל פרע שיער ראשו, שהשערות הן מסמלות את הדבקות המחשבתית, את עבודת השם השכלית. טומאת המת היא טומאה שמשכנה בגוף, לעומת כוח המעשה. מה נשאר בקדושת מחשבת דיבור ומעשה? אף אחר כלות ימי נזירותו יש 3 קורבנות, עולה, חטאת ושלמים. חטאת זה כנגד הסיגוף הגופני, העולה זה כנגד העבודה השכלית, והשלמים זה עבודה הנפשית. ואומר האדמו"ר מסוכתשוב, זה צריך להיות באמת השם ישמעו של הישיבה, האמירה הזאת היא צריכה להיות אמירה ששנונה בפינו, ואחר ישתה הנזיר יין. דיברנו על זה בשבת. מה זה אחר ישתה הנזיר יין? נזיר לא שותה יין. מה זה אחר ישתה הנזיר יין? מסביר השם משמואל שגם כשישתה אחר כך יין יישאר שם נזיר עליו, הוא יהיה נזיר מיוחד ששותה יין, הוא יהיה עם החברה, מעורב עם הבריות, שותה יין, אבל כל המעלות של נזירות, שהנזירות הן לפי דרכנו שישאר מקודש במחשבה, דיבור ומעשה. ולזה באו 3 הקורבנות, חטאת, עולה ושלמים. חטאת על המעשה, עולה על ערעור הלב, שזה עולם המחשבתי. שלמים, שלום למזבח, לכהנים, לבעלים, משלים את הכל לעומת כוח הדיבור, שזה הרכבה של גוף ונפש, השלמת וחותם האדם. ויש לומר, הוא גם מביא שזה גם בסוטה, יש 3 הדברים, דילגנו על זה, אומר זה 3 הברכות בברכת כהנים. יברכך, זה בעולם עושר, בגוף, בכוחות החיים, בעולם המעשה, שזה מקבלים ברכה יברכך, אבל זה צריכים ברכה ישמרך. מה זה ישמרך?
שהקדוש ברוך הוא ידאג שהברכה היא לא כללה, שנדע מה לעשות עם הכסף, שהכסף לא יהיה רובד ולא יכביד עלינו ונטעה ולא נהיה גבאים טובים. יאר השם זה עולם המחשבתי, הערה אלוקית. ייחונקה זה מה? שיהיה לנו חן, שנדע לקחת את התורה למקומות שזה לא מידע, זה מביא לחן, שאדם רואה מישהו ואומר, תראה את פלוני למד תורה, תראה איזה חן, לא יודע להסביר את זה, וזה מעין מאור פנים, זה מעין רוגע, לא מתרגז, דברים קטנים לא מצליחים דברים קטנים להרגיז אותו, הוא כזה נעים, ויש לו חן נסוך על פניו שבא ממאור פנים של תורה, וזה לא מספיק, יאר השם פניו אליך, צריך את היחונקה, ויישא השם, הנשיאת פנים, שאלוקיות, הרוחניות, שמביא לעולם רגשי, לעולם נפשי, זה יעשה לך שלום, שהדברים ישכנו יחד, וזה הנזיר האידיאלי, זה הגישה שהיא פשוטה, שלכל המציאות של פרישות. אם פרישות זה כבד עליהם ומעיק, אז עזבו את זה. לפעמים אנשים שואלים, האם נמצא לאיזשהו, אם אתה כבר שואל, אז עזוב, אל תיסע. הרעיון משהו אחר שאתה לא רוצה לנסוע, כי אתה עסוק ויש משהו דברים הרבה יותר מעסיקים, יש לך משימה, וממילא אתה פרוש, מכיוון שאתה מעל זה, ונכון שזה מפתה, אתה עסוק במשהו הרבה, מה שדימינו את זה היום, בשבת, לגולני, צנחן, מישהו עם כל העוצמות, וקוראים אותו, זו תופעת טבע, שאתה לוקח בחור בן 21, קורא אותו, בכוונה אמרתי 21, וקורא אותו, והוא מבסוט, והוא בסוף היום, הוא מלא סיפוק, והוא חוזר, הוא קרוע, אבל הוא זורח, והוא מלא עוצמות, ומוטיבציות, ואתה הרי, המפקד במקום להיות האויב שלך, אתה מעריץ אותו, והוא זה שקרא את כל כי אתה מרגיש מיצוי, אתה מרגיש רצון, שהוא קורא אותך לכיוון שאתה מעוניין, בכל הכוחות שלך, וזה מה שאתה רוצה, ואתה רואה את התוצר הסופי, ברוח עיניך, וזה, לשם אתה שואף, ואתה מבין למה, את האידיאל, וזה שווה, תקרא אותי עוד, כי זה מה שאני, ותוך כדי, אתה לא יכול לעשות את זה לבד, אתה צריך מסגרת, ואתה צריך איזושהי כפייתיות, ואתה מרצון נכנס לזה, ועל דעת כן, ושמח בזה, אם הפרישות היא, וברור שתוך כדי היית, אם המפקד לא מסתכל, היית רוצה לעשות המון דברים, ואתה שמח אחרי זה שיש מחויבות, וזו נדרי קשרים, נדרי רשעים, זה כשהוא כפוי עליו. דמיין, חייל, בלי מוטיבציה, זה לא הולך, זה מחנה ריכוז, זה מה שעושים לו, ובלי, אם היה חסר הנפשיות והרצון וההזדהות הנפשית, וכך זה עם פרישות. אם חסר ההזדהות הנפשית, ואם המגמה היא לא ברורה, והיא לא באה ביחד עם עבודה נפשית, גופנית ושכלית, ועולים יחד, ומצליחים למצוא את השלום, את המיזוג הזה, אז לא עשינו כלום, וזה נראה עקום. זה הדברים שאנחנו נסיים של הרב קוק למעלה, שכתוב שיעור כללי. הוא אומר, יחידים, הקטע השני, מי שלא תיקן מידות ליבו, ואין עמלו בחוכמתו שיראת השם, אין מידות ואין עבודת שכלית, והוא מרבה בתעניות, והלב ריק, והוא מצטער, אז לא יועילו מאומה, לא לנפשם ולא לדורם,
יש בו כמובן הרבה מה להעריך, מה שהרב קוק כותב, בזה נסיים, שמאמרי הראייה, כותב, הגיע הזמן לפרסם בעולם שהקודש, האידיאליות העליונה, ראויה להיות נחשפת מכל צדיקים, מכל ברי לב, הוא יונק מהחול, ולהפסיק, להכריז על שביתת נשק בין החול והקודש, כמו שהצומח יונק מהדומם, כמו שהחי והאדם ניזון ממשהו למטה, ואז יבוא התור בעולם, שרוח הקודש, שאיפת הקודש, יהיו הגורמים האדירים לבניין העולם. אסור אז מעולם אותו המצב של המארה העתיקה. הוא קורא למה שהחובת הלבבות כתב, המתבטאת במאמר הפילוסופי המוסרי שהחסיד בחובת הלבבות, שכל מה שמוסיף העולם יישוב, מוסיף השכל חורבן. הדברים שהחובת הלבבות, הוא אומר כל קדמה וכל טכנולוגיה ותבנה עוד בניין קורד שחקים, אז השכל, ככל שאתה בונה יותר בעולם החומרי, וככל שאתה מוסיף בעולם יישוב, מוסיף השכל חורבן. אומר הרב קוק בפסקה המפורסמת, שזה לא נכון לגבי תקומת ישראל, לא נכון בדורנו. הגיע הזמן לפרסם בעולם שטעם המאבק, ותן לנוצרים להיאבק, ובמנזרים שלהם להכריז על ניצחון, שהם הצליחו להתנתק מעולם החומרי. הניצחון שלנו הוא אחר לגמרי, הוא כשהכל נשאב לקודש, זה מה שדיברנו הרבה פעמים. מה שהרב נבנצל אומר, שהוא לא אוהב בציבורים שלנו שאנחנו מדברים על קידוש החומר, כי הוא אומר, בצחוק, אנחנו קידוש החומר, הופכים את החומר להיות קדוש, ואנחנו מתבלבלים, וזה כל כך, ולא זה מה שמסילת ישרים דיבר כשהוא דיבר על קידוש החומר, ולא זה שהרב קוק דיבר, הוא דיבר שהחול והחומר נשאב לקודש, לא שהקודש יורד לשם, והדברים פשוטים, שאנחנו עמלים לבנות עולם נפשי שלם, מתוך הרבה שלום, מתוך הרבה הרמוניה, מתוך הרבה מאבקים שמלאי עוצמות, שאנחנו מעל זה, שאנחנו רצים קדימה ולא נתקעים ולא שקועים במאבקים עם דברים קטנים. שום דבר קטן לא יעצור אותי, אני מעל זה, אני דוהר קדימה לשלימות גדולה. זו השלימות של נזירות, שזה קל, זה זורם, זה לא אמור להיות משהו שמכפיד. זה בדיוק התמונה של נזר אלוקיו אל ראשו, שיש לו שלמות, לא משהו כבד שהוא נלחם עם הגוף, שבלי יין יש שקרות גדולה של עבודת השם נפשית, שהוא מלא עוצמות של שירה גדולה, שהיא באה ביחד עם שכל, שלא איזשהו כוח חיצוני שהוא מטושטש. אין את היין, אבל יש את העבודה הנפשית והמיזוג ביניהם, והוא לא קשור לעולם חומרי של טומאה, של גוף, שהשיא של טומאת הגוף זה כשאין שום נפשיות שם, זה טומאת מת. הדברים האלה שהם בונים עולם של נזירות, שזה עולם שמקביל לעולם של נבואה, שזה אחר ישתה הנזיר יין, שזה עבודה שלנו בבית מדרשנו, ליצור עבודה נפשית, שירה עצומה. מחכים לראש חודש, חוזר על עצמי, שיהיו פה 15 מעגלים ספונטנית, מתוכננת כזאת, שהבית מדרש רוקד, מחכים לימים שאפשר להיכנס לבית מדרש, לשמוע רינה, שאיזו היא רינה, מקום שלומדים, אומר רש"י. כתוב בגמרא מקום שמתפללים, מרש"י משמע מקום שלומדים. מקום רינה שם תהיה תפילה. מה זה הרינה? מקום שלומדים, שלומדים כמו הלוויים עם שירה גדולה, שידבר ואלוקים יעננו בקול, אבל לא משהו אוורירי שקופצים ברחובות, אלא משהו שכלי, משהו בנוי ועמוק, ולא אנשים שהם לא אנשי מעשה, המיזוג הזה של גוף, נפש ושכל, בעזרת השם. מצטער על האיחור.